הרצאות כאן ויולה. היום אני אראה לכם משהו שדומה מאוד לקבלי. תראו, זה מאוד דומה לקבלי. קניתי שתי קבלים ואפילו אני עשיתי את זה, באמת, נשבעת לכם באמא שלי. ואני, רק שתדעו, אני יכולה עליכם. היום זה נאה מאוד להתלבש, ככה זה כלום. מאוד נאה. הנה. זה מאוד נאה להתלבש. ממש זה. תלבשו הכי מנצנצים, בעיקר בערב. זה הכי סוף. תלבשו גם אוברול. גם שמלת קבלי. הכי חשוב לא חציות, נעלי בובה. אל תלבשו את זה. תלבשו את זה לא כל כך. אני ממש מתה עליכם, כמו שאמרתי, וסוף נשקוט, הכל בזכות הערוץ הזה. אבל רק שתדעו, קוראים לי ויולה, ומחר אראה לכם שמלה מהממת שאני תפרתי, וחברה שלי, כמו שאמרתי, אלה, קרובת משפחה, גם עשה, אני אחד והיא אחד, ואנחנו נראה לכם איך נאה להתלבש. בבקשה, זה מקבלי. הנה, זה טייט כזה, עם נקודות שהן זוהרות בחושך, קולטים. רק שתדעו, אם אתם צופים בערוץ הזה, אתם מה זה מגניבים, ותגם לכם. תלבשו שמלה תכלת עם נצנצים, רק לא באותה שמלה. תאמינו לי שמה זה מהממת. תלבשו אפילו משהו שדומה ממש לאוברול, רק אל תלבשו את זה עם פרחים זה תוספות, ותוספות זה לא טוב. פרחוני ללבוש רק בקיץ, זה קל. בחורף ללבוש לא צבעוני, באביב ללבוש לא כל כך טבעוני, ובסתיו ללבוש מה שלובשים בחורף. הבנו? והכי חשוב, רק שתדעו שאנחנו מחר נראה לכם עוד משהו מגניב. אל תדאגו, קבלי שלכם, אתם מתה עליכם. רק שתדעו, הערוץ הזה בזכות אבא שלי ובזכותכם. I love you, ביי. והכי חשוב, ללבוש גם חצאיות, אבל לא חצאיות ארוכות, חצאיות קצרצרות כזה מידי. הכי חשוב לא מקס, כי אחר כך וואו. והכי חשוב לא ללבוש נעלי בובה ביחד, כי אז זה כאילו אתם הולכות לתפילה. אז לכן תלבשו נעליים מאוחדות, כל מיני לאירועים. ועכשיו ביי. ועוד משהו קטן, תלבשו גם כל מיני, לא דברים מקשטים רק תלבשו גם נצנצים, ולא צבעי קשת כל כך, אבל תלבשו את זה רק בקיץ ובאביב. אני שמחת עליכם שאתם מגניבים, כי אתם צופים בסדרה שלי, אז אתם פשוט סוף, אתם מאמינים. יאללה ביי, מחר פרק חדש.